בשבועות האחרונים העלתה אגודת צער בעלי חיים בישראל תל אביב קמפיין שמטרתו עידוד הציבור להמיר את טקס הכפרות בו נשחטות עשרות אלפי תרנגולות באופן אכזרי במתן תרומה כספית לנזקקים. במסגרת העבודה על הקמפיין נפגשו אנשי האגודה עם רבנים שונים והצליחו לשכנע את חלקם לשתף עמם פעולה. בהמשך חולקו בבתי הכנסת ברחבי הארץ חומר הסברתי בנושא. סיוע של הקמפיין נערך השבוע בביקור בשוק הכרמל בתל אביב. אל אנשי האגודה הצטרפו מתנדבים של עמותת אנונימוס ופעילים מהתנועה המסורתית. בשולחן הערוך המחבר כותב, יש למנוע המנהג. שום חשש לכם, אורי, שיש פה חשש שזה מעין עבודת הרב, וזה מנהג שטות. כתוב במפורש שעדיף לעשות את זה בממון ובכסף. עמותת צער בעלי חיים בישראל תל אביב מגנה את מנהג הכפרות, ורואים בזה כמנהג ברברי, פרימיטיבי, לא מתאים לתקופתנו. אנחנו ממליצים זה להחליף את זה בתמורה כספית, אוכל לנזקקים, כל מה שלעזור לקהילה. מה שקורה זה שמכניסים אותם לתוך ארגזים, לתוך כלובים, שוכבים אחד מעל השני לגבי שעות בשמש, ללא מים, ללא אוכל, חלקן מתייבשות, חלקן מעולפות וחלקן גוססות. אחרי זה מגיע רב או שוחט, תופס אותן, מרים אותן, מסובב אותן מעל הראש, ואז היא מגיעה לשחיטה. לא ראוי שבעל חיים שנשחט יעבור את התהליך הזה. על כן יש להמיר את זה בתרומה.